ורבותיי, שלום לכולם. היום בעזרת השם נעסוק במעלה גדולה של אדם שרוצה להתקרב להשם יתברך. כמה זה זכות שאדם זוכה להכיר את השם יתברך ולדבק במידותיו. התורה הקדושה מספרת לנו בפרשת יתרו, וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוקים למשה וישראל עמו. אומר רש"י הקדוש בשם רבותינו, מה שמועה שמע ובא? קריעת ים סוף ומלחמת עמלק. יתרו שומע ומקבל את הדברים, שומע קריעת ים סוף, שומע מלחמת עמלק, איך שעם ישראל נלחמו ולא התייאשו. וזה אומר, גם אם אני לא אנצח, אבל כוח להילחם יש לי, אני אלחם בכוח שהשם נתן לי ואני בסוף יצליח. כי כוח להילחם יש לי, ועם ישראל היה להם את הכוח להילחם. אז את זה אני אלמד מהם, להילחם, ובסוף אני אצליח. ומשה רבנו יוצא לקראת חותנו יתרו ומנסה לקרב אותו לקראת השכינה. איך הוא עושה את זה? הרי לקרב אדם, מי יכול לקרב? וכי אדם יכול לחזק את עצמו באמונה? אדם שרוצה לעלות באמונה, וכי אדם בכוחו להתחזק באמונה, זה הכל מתת אלוקים. אדם שבאמת רוצה להשיג דרגה של אמונה זה מתנת שמיים. השם נותן לאדם כוח להאמין בו. ומתי אדם זוכה לזה? ברגע שאדם נכנע. ברגע שאדם יש לו כניעה, יש לו ענווה, השכינה שורה עליו והוא זוכה להתקרב להשם. וזה מה שמשה רבנו עשה עם יתרו. ויצא משה לקראת חותנו וישתחו וישק לו. משה רבנו אומר, אם אני אסתכל על יתרו ממצב של מלמעלה למטה, שהוא קטן ממני ואני מנסה לקרב אותו, זה לא יעבוד. אי אפשר לקרב אדם לשכינה, לאמונה בצורה כזאת. אם אין ענווה, אין שום מצב שהוא יתקרב לשכינה. לכן משה רבנו עושה, קודם כל מכופף את עצמו לכיוון יתרו. וישתחו, מוריד את הדרגה שלו. וישק, נשיקה זה עניין של התחברות. מחבר את עצמו לדרגה קצת יותר נמוכה, שזה העניין של מוריד את עצמו דרגה לכיוון יתרו, ואז ככה הוא מעלה אותו. ואז הוא מספר לו את כל אשר עשה אלוקים למשה ולישראל, כל מה שהקדוש ברוך הוא חולל וכל מה שהקדוש ברוך הוא עשה, והדברים האלה נכנסו בתוך הלב שלו. למה? כי אם יש הכנעה, אז אדם יכול להגיע לאמונה, וככה יתרו מתחבר לאמונה, וככה הוא עולה ומתעלה. וזה יסוד גדול. ברגע שאדם רוצה לחבר את עצמו לאמונה, כמה שיותר כניעה. אדם שהוא נכנע, הוא זוכה להשיג דרגות נפלאות של אמונה, והוא מתחבר למלך העולם. ויסוד נוסף, נאמר, שזה גם כן מתקשר לדברים, עם ישראל זוכים למצב של נס של קריעת ים סוף. ולכאורה נשאלת השאלה, כשעם ישראל יוצאים ממצרים, הרי כתוב וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. עם ישראל יצאו חמושים, היה להם כלי זין, היה להם כלי מלחמה. אז לשם מה עם ישראל פחדו? היו צריכים לקריעת ים סוף, היו צריכים לניסים גדולים. הרי אם היו עם כלי זין, עם כלי מלחמה, היו יכולים להסתובב אחורה ולהילחם. עם הכלי מלחמה, להילחם בכל המצרים שרודפים אחריהם. אלא עם ישראל, אומר מרן החתם סופר, עם ישראל היו מלאי הכרת הטוב. היה להם הכרת הטוב למצרים, עם כל זה שהם עבדו בהם בפרך, אבל היו להם מחסניה במצרים. היה להם מקום לחיות שם, להיות שם. מה שנקרא לא לשלם, לא שכירות ולא ארנונה. היה להם מקום לחיות. לכן לא תתאם מצרי כי גר היית בארצו. למה התורה אוסרת לתאם מצרי? כי היית גר בארץ שלו. היית גר בארצו. אפילו שהם עשו את זה בשבילהם ובשביל לעבוד בפרך. אבל היית גר בארצו, הכרת הטוב. אז לכן הקדוש ברוך הוא רצה שישמר הכרת הטוב למצרים. הוא היה מוכן לשנות סדרי בראשית ולעשות נס של קריעת ים סוף, שהיה יחיד בסוגו בכל הדורות. העיקר לשמור על הכרת הטוב, לא להחזיר רע למקום שקיבלת ממנו טוב. וזה ההמשך של התורה. כשיתרו מגיע ושומע, אומר הכתב סופר, חידוש נפלא, שזה ההמשך, כשיתרו שומע את קריעת ים סוף, הוא רואה כמה עם ישראל מלאים הכרת הטוב. הם לא מחזירים רע למקום שהם קיבלו ממנו טוב. עם ישראל קיבלו טוב מהמצרים, ולכן הם לא נלחמו איתם, עם הכלי זין שהיו ברשותם. הם לא נלחמו, אלא מה? הם חיכו לישועת השם. היה קריעת ים סוף, קפצו לתוך הים, והיה ניסים.
למה? כל זה נס, כל זה עניין של הכרת הטוב. ברגע שהוא רואה, הוא שומע על קריעת ים סוף, הוא רואה כמה העם הזה מלא הכרת הטוב. הוא אומר, לעם כזה אני רוצה להתחבר. לעם שיודעים להכיר טובה. לא להחזיר רע למקום שקיבלת ממנו טוב. לעם כזה, לחברים כאלה, למקום כזה אני רוצה להתחבר. ואז הוא קיבל עליו. אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים. אני רואה את הגדלות של הקדוש ברוך הוא, איך שהוא מוכן לקרוע להם את הים, לשנות סדרי בראשית. העיקר שהעם הזה יישארו עם עניין של הכרת הטוב. אז השם הוא גדול, הוא עוצמתי, והוא מברך את השם. ברוך השם. הוא הראשון שאמר ברוך השם. המשיך על עצמו מהבריכה העליונה, שפע עליון מלמעלה. ברגע שאדם אומר ברוך השם, המשיך על עצמו שפע גדול. וזה הברכה העצומה שיש לכל אחד ואחד. להכיר כמה הקדוש ברוך הוא נותן לו טובה, ותמיד להגיד כל הזדמנות, ברוך השם, להודות למלך עולם על כל הטובות שהוא פוקד איתנו, ולהכיר בטובה הזאת. אדם שמכיר טובה, נזכר תמיד בטובות של הקדוש ברוך הוא זוכה להשפיע עליו תמיד שפע עליון מלמעלה. גם תקופה אחרי, גם תקופה גדולה אחרי, אדם לא יהיה במצב שהוא יתרגל לטובות, אלא תמיד תזכור את ניסי אל זכרתי. כל הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה איתך מדי פעם, תשנן אותם, תחדד, שום דבר לא מובן מאליו. תודה להשם יתברך על כל הטובות שהוא פוקד איתך, וההודעה מושכת על עצמך עוד ישועות ועוד ניסים. שנזכה להיות כלי מחזיק ברכה, שנזכה להידבק בהשם יתברך, נזכה לכל הטוב שבעולם. יום טוב לכולם, ברוכים תהיו.